בזמן שילדים רבים מבלים את חג החנוכה בהצגות, במופעים ובאכילת סופגניות, כ-60 תלמידי כיתות ט' מיישובי הדרום התעסקו דווקא במספרים ומשוואות. לינור אלאלוף הצטרפה למרתון מתמטיקה שקיימה חברת אינטל. שם הכיתה אולי כוכב צדק, אבל המיקום הוא כאן בבאר שבע. אמצע חופשת חנוכה, והנערים והנערות האלה מוותרים על מרתון של שופינג, טיולים ושאר בילויים לטובת מרתון של נעלמים ומספרים. מי שהספיק לשכוח, מתמטיקה. מינוס, אני רושמת לפני השבר. היי, בחזקת 2 ועוד 5 כפול בי בשביעית כפול סי. הם רוצים להיות רופאים, רוצים להיות מהנדסים, ואנחנו רוצים לאפשר להם את זה. מתמטיקה 5 יחידות, היום זה המפתח באקדמיה כדי להצליח. כלום ברביעי כפול בחזקת 5. המרתון התחיל היום וימשך יומיים, מה שישאיר כמובן קצת חופש אמיתי לדברים אחרים, אבל אם תשאלו אותם אין שום בעיה גם להמשיך, מה שבעבור הרבה אחרים בנגילם ובכלל הוא עינוי, עבורם זה לא פחות מאשר כיף. מתמטיקה הזה מקצוע שהוא באמת כיף. עם כל המבחנים והלחץ זה נראה לי קצת יעזור לנו, ייתן לנו פור על כולם. זהו, אני שמח שלקחו אותי לזה. להם משעמם, לי לא. דווקא התזמון, אמצע חופשה והמיקום מרחק מספסל הלימודים המוכר הופכים את החוויה ליותר ידידותית. זה חוויה שונה שאין את הלחץ של הבית ספר, זה גורם לך ללמוד יותר בנוח. בלימודים אני ממש עמוסה, אני לומדת עד שעות מאוחרות ולוקח לי הרבה זמן להגיע הביתה, בקושי יש לי זמן. פה הקבוצה הקטנה אנחנו יכולים ללמוד בשקט ומבינים את החומר מהפעם הראשונה. את פרויקט אנחנו המחר מממנת חברת אינטל במסגרת תוכנית חושבים חיובי רואים 5-5 וכולם מרוויחים. אינטל כנראה את המהנדסים לעתיד והצעירים את הציון בבגרות שאולי יסייע בליהוק לג'וב הבא. הלוואי להגיע לאינטל, הלוואי, זה נראה לי חברה, עשה לנו סיורים שם וכאלה, נראה מעניין לעבוד שם. באינטל? לא, עדיף גוגל יותר יפה שם. במבט מהצד הם יכולים להיראות לכם חנונים, אבל גם לזה יש להם פתרון. נראה אותם באותו מקום. אם נהיה באותו מקום, שאני אעשה 5 יחידות והם לא.